בוקר חדש. טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. בוקר טוב, דפנה קורן כהן, מורה דרך ובעלת הבלוג Travel with דפנה, מה העניינים? טוב, מה שלומכם? מה העניינים דפנה? בסדר. אנחנו מטיילים השבוע לאזור השרון, ונספר שם על שני דברים. הראשון יהיה מסלול בשמורת אלוני יצחק, והשני יהיה המלצה על פסטיבל אומנות במושבה בפרדס חנה כרכור, שקורה ממש בחמשוש הקרוב. רגע, פרדס חנה כרכור זה נחשב אזור השרון? אנחנו לוקחים עליהם אחריות? שרון הצפוני? אוקיי. לקחנו. כן, כן, כן. הוא גם אזור השרון. ושמורת אלוני יצחק נמצא דרומית לגבעת עדה, ויש במסלול קצר של קילומטר אחד, מעגלי, מתאים לכל המשפחה. מדובר על יער קטן ויפהפה של אלוני תבור, שנראה קצת כמו יער פיות. אלון התבור הוא עץ מאוד מרשים עם מפתח רחב, בחורף הוא משאיר את העלים שלו, ואז היער נראה עירום ומסתורי, ולקראת האביב עכשיו הוא כבר מלבלב, והעצים שם נראים עכשיו עם מין עלים בירוק זוהר. ממש כשנכנסים יש גם מין רחבה גדולה שכיף לפרוס במחצלת ולעשות פיקניק, לשחק בכדור, לנמנם, פשוט לשהות בטבע. מה שמעניין לגבי היער הזה שהוא שמדובר באחד השרידים היחידים שנותרו מיער אלונים ענק שהתקיים בכל אזור השרון במשך אלפי שנים עד המאה ה-19, כלומר מהאזור שהיום פרדס חנה כרכור דרך אזור נתניה וכפר יונה של היום, בהמשך ברעננה, כפר סבא, עוד השרון, רמת השרון. כל האזור הזה היה בגדול יער אלוני תבור ענקי, ובין לבין היו ביצות. כשנפוליאון מגיע הנה ב-1799, הוא מביא איתו צוות מדענים ובראשם ז'קוטן, והם מסרטטים הפוטופוגרפיות של הארץ שכוללות את התכסית, והם מתארים את היער אלונים הזה שמחסה את אזור השרון. כן? הוא היה כל כך גדול? ממש, גדול, משמעותי, גם הצלבנים מתארים את זה, היוונים, ואפילו בתנך. זאת אומרת, אז אנחנו הציונים, עקרנו את האלונים ונתנו פרדסים? אז לא אנחנו, אומנם אנחנו די, זה באמת כמעט לא התיישבו באזור השרון לאורך ההיסטוריה, ואנחנו באמת שונים בדבר הזה, אבל מי שקוראת אותם הם במאה ה-19 ו-20 הם האותמנים, שהיו זקוקים להמון עץ לכל המסילות רכבת שהם סללו, ובמיוחד מלחמת העולם הראשונה, ולפניהם הייתה גם איזה אפיזודה שהמצרים שלטו בו בשנות ה-30 של המאה ה-19 וקרטו אותו באינטנסיביות. לפירמידות. זהו, יש היום יוזמה שרוצים למטוע שוב אלוני תבור באזורים שבהם הם נחרטו, אבל באמת הציונות נטעה שם המון פרדסים וכמובן ערים, אז איפה שעוד אפשר. משמורת אלוני יצחק אנחנו נוסעים כרבע שעה לפסטיבל אומנות במושבה בפרדס חנה כרכור, שהוא מתקיים כבר 25 שנה. הוא מתחיל היום עד שבת, ובו 105 אומנים מקומיים פותחים את הסטודיו ואת הבתים שלהם למבקרים. אפשר לראות שם עבודות בתחומי הציור, קרמיקה, פיסול, צורפות, אופנה, ויש שם ממש חגיגה שלמה בליווי של אוכל טוב, מופעי מוזיקה וגם סדנאות אומנות למבוגרים וילדים שניתן להירשם אליהם מראש. חלק מהאומנים האלה מוכרים ברמה ארצית, למשל הצייר הווארד פוקס או מעצב אדריכל איב ענן, יש לו איזה מין סטודיו צבעוני כזה, ובימים של הפסטיבל אפשר להיפגש עם כל אותם אומנים, וכמובן לרכוש דברים מיוחדים, מתנות מקוריות לחג. זה נורא שיש דוכן קוסמות. אז אני שם. יש שם מלא דברים מגניבים. אחד המתחמים שלמשל אני ממליצה להגיע אליהם נקרא מתחם הידית. יש שם סטודיו עם קבועים לאורך כל השנה, ולהם הצטרפו בחוץ דוכנים של אומנים שימכרו שם את העבודות. יש שם פוטראק של גיא בורגר, המבורגר מעולה, גלת קפה בשם בלום. ממול יש מבשלת בירה שנקראת השבט, ואפשר לשבת שם בחצר על בירות עם אוכל מקסיקני. עוד דבר אני אגיד, שהשנה מתארחים בפסטיבל גם אומנים מהצפון והדרום שפונו מבתיהם, ואחת הפעילויות המיוחדות שניתן להשתתף בהן היא סדנה שנקראת קלניות לפני הגשם, בה יוצרים קלניות מחמר. אולי אתם ראיתם את המיצג הזה שהוא כבר רץ בכל מיני מקומות, הציגו אותו בחיפה וברחבי הארץ, ומתכוננים לקראת יום השנה, לשבוע באוקטובר, יהיה מיצג באזור הדרום של 18,000 קלניות כאלה, אז אפשר לקחת חלק בהכנה שלהם. זהו, יהיו שם עוד אומנים, יש שם מישהו שמוכר מומו טיבטי. מה הוא מוכר? מומו טיבטי. מה זה? מה זה מומו טיבטי?
אני מכירה את זה מהודו, זה מין כזה שמוכרים שם מאכלים טיבטים גם, זה מין כמו הדימסם של הטיבטים. אה, זה מאכל. כן, זה מאכל. אז שמעתי, אמנם לא טעמתי זה למי שאמרה לי שהוא ממש מעולה. זהו, פסטיבל עם אווירה טובה, מעודדת. שמע כיף. לגמרי, זה נשמע טיול כזה לעצלנים. כאילו, גוד וייב כזה, כן, זהו, זה יותר ביקור מאשר טיול. כן. טוב, תכף זה עולה לפייסבוק שלנו, בוקר חדש, קבוצת הפייסבוק שלנו, ודפנה, תודה רבה. תודה רבה. תכיני משהו נייס לפסח. אני מחכה, כי... מזמינה... כן, היא מזמינה ממך. כן, זה כבר יהיה בשבוע הבא. נכון, תכלס, כן. מחכה ומצפה. אני באוטוסטרדה הייתי להספיק בזמן מה שהיה לי. עוד אפילו את המומו הטיבטי הכנס שם. מומו מודה לך. תודה דפנה, ביי. ביי.